שלום ילדים יקרים, ישעיהו הנובי פרק י' בייז. עכשיו יש לנו פרק קצר שבעצם ישעיהו אומר שעם ישראל יודו לקדוש ברוך הוא שהוא מרק את החטאות שלו, הוא ניקה את החטאות, הוא מרק את זה ונרצו, בעצם נרצה האבון שלהם והגיע בעצם הזמן הגאולה, השירות והתשבחות שעם ישראל ישירו כשתבוא הגאולה. ואומר אותו ביום ההוא, עם ישראל יאמר בו כשיגיע הגאולה, או יתחו אדוני כי עונפתו בי. אנחנו מודים להשם על העונש הגלות שכיפר על החטאים שלנו, ועכשיו נרצה אבון שלנו, ועכשיו אנחנו זכאים לנחמת השם. יושוי והבכו וסנחמני, הכעס של השם בעצם ישוב על החטאים שלנו, קלה בעצם הפסיק והגיע הזמן של הנחמה. הנה אלה שעושי יפתח ולא יפחוד. הישועה של הקדוש ברוך הוא לישראל נותנת ביטחון, ולכן אין ממה לפחד, כי אף אחד לא יוכל לעשות לנו רע. כי עוזי וזילרו סיוע אדוני, והיל אל ישועו. ישראל ישבחו את הקדוש ברוך הוא על הישועה שהביא לעם ישראל. ושאבתם מים בסוסוין, כמו האדם ששואב מים בשמחה מהמעיין השופע. תמיד ככה, ככה ישבו עם ישראל בססון בשמחה, ממעייני הישועו, שפע של חוכמה ותורה, כולם יקחו מעייני הישועה, זה שפע של תורה. ואמרתם ביום ההוא, כל אחד איש אחד, אחד יגיד החבר שלו, באותו יום של הישועה, אוי דו לאדוינו, אוי קירו וישמוי, צריך להודות להשם על הישועה שבא, לקרוא כולם בשם השם חזק, אוי דיו ועמים עלי לא יסוב, לספר לכל העולם פעמים את המעשה של הישועה שהשם עשה לעם ישראל. אז קירו כי נשגוף שמוי. כולם צריכים בעצם לשבח את השם, וכי הוא חזק, השם שלו חזק, חזק השם של השם יזבורך. זמרו אדוינוי, תשבחו את הקודש ברוך הוא, כי גאו סוסו, על זה שהוא הביא לנו את הגאולה ואת הגאווה להיות עם השם. מודס זויס בכל אורץ, שידעו בכל הארץ מה עשה השם לישראל. צהל יבורוין יושבס ציון, כי גודויל בקרבייך, קדוש ישראל. עכשיו בעצם אומר לנו ישעיה הנביא שהשיר יהיה, או להרים צהלי ורויני, בוא נערים את הכל בשיר, יושב בציון, העם שיושב בציון, כי גדול בקרבי קדוש ישראל, על זה שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוך ישראל ומתרבה הקדושה, והדס תוירה בעצם, ולהיות לעם סגולה לקדוש ברוך הוא. ילדים יקרים, פרק קצר, מאוד מאוד קצר, 6 פסוקים, לא יותר, אבל פסוקים של נחמה, פסוקים של תשבחות הקדוש ברוך הוא, זה מה שיהיה, יהיה כל כך שמח, צהל לי ורויני, צהל לי ורויני, יושב וסיום, כולם ישמחו, מחכים כבר, כולם מחכים, כי בפרק הבא י' ג', שם כבר נתחיל שוב ללמוד על הפורנות, אבל מותר קצת נשימה לדעת מה יקרה כשמשיח יגיע, בעזרת השם, להתראות או להשתמע בפרק י' ג'.